דוקטור רפי דוידסון. הנושא שלנו, כמו שאנחנו רואים, זה סביבת המודל, וכמו שאנחנו יודעים, סביבת המודל היא נכנסת למערכת ההשכלה הגבוהה, הן לאוניברסיטאות והן למכללות, באמת בתנופה מאוד מאוד גדולה בשנתיים האחרונות לפחות. אז אנחנו רואים פה את הנושא שהוא תכנון לסביבות הלמידה, ומאחורי כל סביבת למידה גם נוכל לדעת מן הסתם גם את התפיסה החינוכית של המורה, ורפי כמובן יציג לנו גם את העיצוב של הסביבה לפי הגישה הקונקטיביסטית, שזאת גישה שהיא למעשה חינוכית, גישה חינוכית שהיא חדשה בעצם. וקצת כמה מילים על רפי, יש הרבה מאוד מילים להגיד עליו, אבל אני כמובן אסתפק במעט. רפי הוא מרצה בכיר למדעי הטבע והתקשוב בחינוך, והוא ראש המרכז ליוזמות חינוכיות מתוקשבות. כולנו מכירים את מיחם, גם דרך הפייסבוק. כל זה במכללת קיי בבאר שבע. רפי הוא יועץ אקדמי למוסדות חינוך, שמפעילים תוכניות ניסויות בתחומים של חדשנות בחינוך. בתחומי העניין המקצועיים שלו, הוא עוסק בפיתוח ובמחקר של סביבות למידה מתוקשבות, בתהליכים של הטמעת תקשור במערכות חינוך, הרבה מאוד עם הפער הדיגיטלי, כיצד מתמודדים איתו, ודרכים להתאמת טכנולוגיות תקשוב ללמידה חדשנית ואלטרנטיבית. אז רפי, אני מעבירה את כל הבמה אליך, ותודה רבה. תודה לך עינת, וערב טוב לכולם. אני ממש שמח כי אני מרגיש באווירה ביתית, אני במגרש הביתי, חלק גדול מהאנשים אני מכיר. אולי זה משהו גם מקום לפתוח ולומר, שחלק מהדברים שאני אומר פה הם דברים שלאחרונה, לפחות בחצי שנה האחרונה, אמרתי אותם בכל מיני במות, בכל מיני כנסים, וכך שחלק מהאנשים מכירים חלק מהדברים, אבל תמיד יש גם נשים רבים שלא היו, לא שמעו, וזאת התלבטות עד כמה להרחיב או לא להרחיב דברים שהקבוצות הן כל כך הטרוגניות. כל אחד מאיתנו מכיר את הבעייתיות הזאת, ולכן אני מבקש סליחה מאלה שכבר אולי חלק מהדברים שמעו בהרצאות שלי. אני צריך את זה כדי שהרקע והבסיס, העקרונות, יהיו מובנים כשאני אתייחס יותר ספציפית למודל ולאלף הפנים של המודל. ברור לכם שאני לא הולך לדבר על 1000 פנים, כי גם הייתי לוקח שנייה על כל פן ופן, הרי הייתי לוקח את כל זמנכם כל הלילה עד הבוקר. אני הולך להקדים כמובן מעט פנים, אבל להבהיר למה מהמעט פנים האלה הם בעצם הרבה מאוד פנים. אז אני מקווה שכולנו נהנה, אני רוצה שתצטרפו וגם תהיו קצת מעורבים, אבל מטבעו של המדיום הזה שאני לא מתלהב לעבוד בו, זה שלא מתקיים דיון קולח, וזה לא ממש הופך לאיזושהי שיחה, אלא זה יותר נושא אופי הרצאתי. זאת המגבלה של המדיום, אבל אני מקווה שאתם תהנו הערב הזה, ואני אפתח ואתחיל בדברים עצמם. קודם כל אני רוצה להעמיד 3 מושגים שהם מאוד מחוברים ומקושרים אחד לשני, שהם עומדים במרכז של הערב הזה, ולדעתי בכלל במרכז שאנחנו מדברים על הוראה ולמידה, ואנחנו רוצים להבין את המשמעות של המושגים האלה. 3 המושגים שיש ביניהם קשר, הם יושבים על איזשהו קודקודים של משולש, הם המושג שאנחנו מתייחסים אליו של למידה משמעותית. פה אני התייחסתי אליו למושג הזה. אנחנו הרבה מרבים לדבר על למידה ועל למידה משמעותית, כי אנחנו רוצים להגיד, אנחנו מתכוונים בזה ללמידה שיש לה ערך בינינו. בהקשר, בקונטקסט שלנו יש לה ערך. מושג הלמידה תמיד מתקשר אלינו חזק מאוד עם מושג הידע. אנחנו מדברים שבעצם למידה היא יצירה של ידע, או הבניה של ידע, אם נדבר בשפת הקונסטרוקטיביסטים. ותמיד למידה והידע נוצרים בתוך סביבה שמאפשרת את הלמידה עצמה. אני רוצה להתייחס ל3 סביבות שמוכרות לנו היטב, אבל הערב הזה להדגיש בעיקר את האינטראקציה ויחסי הגומלין בין 3 הסביבות האלה. סביבת הפנים אל פנים שכל כך מוכרת לנו, סביבה שאנחנו היום הערב בעצם כאילו מוקדש כולו אליה, זה של ה-Learning Management Systems, במקרה שלנו המודל, והאינטרנט הגלובלי שהוא סביבת למידה שאולי הגדולה והרחבה מכל סביבה אחרת. אני אדבר על יחסי הגומלין ביניהם, ואיך מתבצעת ומתרחשת בתוך אותה סביבה של למידה משמעותית, ומה משמעות הידע,
קצת במושגים שפחות דיברו עליהם, לפחות בשנים עברו, ומתחילים יותר ויותר לדבר עליהם בשנים האחרונות. אני אתרכז בעיקר בתפיסה שבאמצע העשור של המאה הזאת, של האלף הזה, ב-2004-2005, יצאה לאוויר העולם תחת השם קונקטיביזם, ומדובר פה באולי התחלה של התהוות של פרדיגמה חדשה בתחום הפדגוגיה ואסטרטגיות הלמידה. אני רוצה כבר להגיד דבר אחד מאוד מאוד משמעותי לעניין של הקונקטיביזם. קונקטיביזם שובר לנו מושג שמאוד חזק, בעיקר בקונסטרוקטיביזם שוודאי כולכם מכירים, ובעיקר בקונסטרוקטיביזם החברתי, שבו אנחנו מדברים על למידה בקונטקסט של קהילה לומדת. בעצם הקונקטיביזם לא מסתכל על התפיסה הבסיסית שלו, היא מאוד אינדיבידואליסטית. הוא לא מסתכל עלינו כקהילה של לומדים. הוא מסתכל אלינו כמו כל אחד אל עצמו בקונטקסט של הקהילות שהוא שייך אליהם, של אנשים בודדים שהוא קשור אליהם, בכל מיני רמות של קשרים, ולאו דווקא בכיתה שאנחנו נמצאים, אנחנו מדברים, או בחברי הקורס שלנו, או בחברי ההשתלמות שאנחנו נמצאים בהם. הוא רואה כל למידה ובכל רגע ורגע, בקונטקסט שהיחיד יוצר הרבה מאוד קשרים, שחלק לא קטן וחשוב מהם נמצא מחוץ לה. ניקח לדוגמה אפילו ביור הזה, נגיד את האדם שמיוצג פה, אולי הוא מחובר במהלך הלמידה שלו לאנשים, למשל לאיש הזה ולאיש הזה, ואולי לאיש הזה, אבל הוא מחובר בדרך נוספת, דרך הרשת, אולי דרך בלוגים, אולי דרך פייסבוק, ואולי בדרך אחרת, אולי דרך דלישס, הוא מחובר לעוד אדם אחר. והלמידה בכל רגע ורגע שהוא מקיים אותה, היא אוסף של הקשרים האלה, או התהוות של קשרים, שהם לאו דווקא נעשים בתוך אותו מרחב שבו כביכול מתרחשת הלמידה, לדוגמה מרחב של כיתה. אז זה קודם כל למשהו בסיסי שקשור לקונקטיביזם. כלומר, הקונקטיביזם בעצם מגדיר את המושג שדיברתי עליו קודם לכן, כאחד מקודקודי המשולש, למידה, ידע וסביבות למידה, הוא מגדיר את הרשת כלמידה. זאת אומרת, עצם זה שאנחנו נמצאים בתוך רשת, ואנחנו מקושרים, מחוברים אחד אל השני, ואנחנו גם מחוברים אל גורמים אחרים, לאו דווקא שאנחנו באותו רגע לומדים איתם, התהליך הזה של יצירת הקשרים איתם, זאת הלמידה. הידע שנוצר נמצא בעצם בקשרים ובהתפתחות הקשרים שנוצרים תוך כדי הלמידה. לכן, בעצם, יש כאן דבר מאוד בסיסי שהוא שונה אולי מהקונסטרוקטיביזם כפי שאנחנו מכירים אותו, לפחות הקלאסי, שרואה בקשרים תוך כדי הלמידה, שניסים נניח בכיתה או בקהילה לומדת, חלק ולא חלק דווקא לפעמים החשוב ביותר של הלמידה באותו זמן שאנחנו לומדים נושא כלשהו. נגיד אני לומד עכשיו בתוך כיתה מסוימת או בתוך קהילה לומדת של פיזיקאים, אבל אני באותו הזמן, על אותו דבר שאני לומד, אני מקושר גם החוצה אל גורמים שונים, אולי לפורומים מקצועיים וכדומה, אולי אל אפילו לא לבני אדם, אלא למערכות שמאפשרות לי לעשות למשל תהליכים של עיבוד מידע, וכל זה יחד זה נוכח בזמן הלמידה שלי, גם אם אני לומד בתוך כיתה. אני חושב שפה יש בהחלט הבדל, לפחות מהגישה, כי כמה מושגים שנתייחס אליהם אחר כך, מוגדרים אחרת מאשר אנחנו מכירים אותם, למשל על פי הקונסטרוקטיביזם שמדברים עליו רבות בשנים האחרונות. אם ככה, מה לדעתי מאפיין, או מה, לא לדעתי רק, אלא לפי התפיסה הקונקטיביסטית, מאפיין למידה משמעותית? קודם כל, כמו שאמרתי, זה שיתוף במהלך למידה חוצה רשתות וגבולות. הדבר הזה הוא מאוד מאוד חשוב. פירושו של דבר, שכשאני למד קורס, יש חשיבות מאוד גדולה בזמן ההוראה שלי, ליצור ולעודד קשרים של הלומדים החוצה מתוך הקורס. מה שיהיה כביכול כרגע נראה מנוגד לזה שאנחנו לומדים לדוגמה במודל. אם אנחנו לומדים במודל, אנחנו סגורים בתוך המערכת הזאת, אנחנו יכולים ליצור קישורים ממנה החוצה, אבל הלמידה שלנו היא בעיקרה נעשית בתוך המודל עצמו, בתוך מערכת שהיא סגורה. זה למשל קצת מנוגד, ואני אגע אולי בפרדוקס הזה,
בהמשך. דבר נוסף, נובע אולי מזה, שהקשרים שאנחנו יוצרים תוך כדי הלמידה, הם לא רק באותה קבוצה שאנחנו קבוצת ההתייחסות, אותה כיתה, אותו קורס, או אפילו אותה השתלמות, או כנס, אפילו אותו כנס, אלא תוך כדי כך, הקשרים שאנחנו יוצרים דרך רשת האינטרנט, ולכן רשת האינטרנט היא אימננטית, היא משהו מהותי לתהליך הלמידה. אין לדבר על למידה משמעותית, כשאתה לא משלב גם את הלמידה שלך ברשת האינטרנט, ולא רק בתוך סביבות שהן סגורות כמו המודל. דבר נוסף אגב, כל הדברים שאני כרגע מזכיר, גם שני הדברים הראשונים שאמרתי וגם השניים הבאים, הם נאמרו, הם דברים שיש להם כבר בספרות נוכחות. העניין הוא להעמיד את זה במקום כל כך מרכזי ולחבר את כל הדברים האלה למקשה אחת שמגדירה את המושג של למידה משמעותית. זה הייחודיות בעצם של הקולקטיביזם. אז הדבר השלישי שכבר נאמר החל מאמצע שנות האלף הקודם, או המאה הקודמת, שידע היחיד נמצא לא רק אצלו בראש, אלא ברכיבים אלקטרוניים ואנושיים נוספים ברשת, והידע עצמו, המשמעות שלו זה יצירת האינטראקציות. זה דבר שהרבה פעמים מקומם אנשים רבים כנגד הגישה הקונקטיביסטית. אנשים אומרים, מה זה באינטראקציות? יש תכנים, יש מהויות, יש מושגים. אלה הדברים שאנחנו בעצם נמצאים אצלנו בידע. מה זה ידע באינטראקציות? מה זה האינטראקציה עצמה? או כפי שסיימנס ניסח את זה, הצינור יותר חשוב מהתוכן שהוא מוביל. דבר שקומם עליו, ואני בטוח שהוא גם מקומם רבים מכם. מה זה, איזה מין ידע זה שהצינור יותר חשוב מהתוכן שהוא מוביל? אנחנו מדברים תמיד, הרבה פעמים, על הרשת כאמצעי ללמידה, לא כמהות של למידה. ופה יש גישה שהיא משנה משהו, אני חושב, בהסתכלות על המושג למידה, וגם על המושג ידע. ודבר נוסף, רביעי שלדעתי מצטרף אליהם ויוצר את הייחודיות של הקונקטיביזם, זה שימת דגש רבה מאוד על השינויים המהירים וההתעדכנות השוטפת בסביבה מוצפת המידע. זה נוגד אצלנו הרבה פעמים לתפיסה של ליבת ידע של תחום מסוים, של פרדיגמה מסוימת, בכל תחום, תחום מדעי או תחום של הרוח או תחום של תרבות, אנחנו תמיד את הנכס של הידע המרכזי, של ליבת הידע, רואים כדבר די מוצק. והקונקטיביזם קצת פחות נותן ערך למוצקות של הידע שקיים ברגע מסוים, ויותר לאפשרות של אנשים לשנות וללמוד כל הזמן, ולשנות כל הזמן את המובן של אותו ידע, או אפילו את תכני הידע. לכן יש גם שימת דגש כל כך על הדרך להגיע אל הידע, ולאו דווקא אל התוכן עצמו. אלה ארבעת הדברים שאני חושב שהם מאוד מיוחדים ברדיקליות של הקונקטיביזם, כפי שאני לפחות מבין אותו. פה מישהו, כן. ארבעת הדברים הנוספים שמאוד מאפיינים למידה משמעותית על פי הקונקטיביזם, הם באמת דברים שאנחנו די מכירים אותם ורובנו משתמשים בהם כשאנחנו מדברים על גישות קונסטרוקטיביסטיות או על גישות יותר פתוחות של למידה. אנחנו מדברים הרבה מאוד על הלומד שותף ביצירת הידע ולא רק בצריכתו, זה כבר הפך כמעט לסיסמה אצל רובנו. הווב 2 מדגיש מאוד מאוד חזק את העניין הסביבה הזאת, שאתה שותף ליצירת הידע ואתה לומד תוך כדי יצירת הידע ולא מתבסס על הצריכה שלו כפי שהלמידה מסורתית קיימת, אבל זה מאוד מאוד בסיסי ומרכזי בתפיסה הקונקטיביסטית גם. רלוונטיות של נושא הלימוד ללומד. אגב, אני רוצה להדגיש משהו ברלוונטיות של נושא הלימוד. הרלוונטיות היא גם ההבנה שלנו כשאנחנו יוצרים קשר אל מאגר מידע או אל אדם אחר, שאנחנו לומדים ורואים אותו כאיזשהו משאב של למידה, להגדיר ולהבין היכולת שלנו את מידת הרלוונטיות והקשר שלו למה שאנחנו רוצים להבין. כאן גם זה משמעותי מאוד, בדגש על העניין של הקשרים, שקשרים זה חלק מהלמידה, שידע זה, הקשרים עצמם הם חלק מהידע. הכוונה היא להבחנה שלנו מה רלוונטי ומה לא רלוונטי. הזמינות שאנחנו יוצרים לדברים על פי הנושא שמעניין אותנו שאנחנו לומדים אותו. אותו הדבר, הרפלקטיביות באמת החשיבה, הם גורם מאוד מאוד מרכזי בלמידה קונקטיביסטית. ודבר אחרון שאני רוצה גם כן להדגיש אותו,
זה שלמידה לא פורמלית היא חלק בלתי נפרד מהלמידה הפורמלית. אני רוצה להדגיש את זה משום שבמשך הרבה שנים שתי צורות הלמידה האלה די חיו בנפרד אחד מהשנייה. אנחנו חיים בחיים היום שלנו הרבה מאוד בצורה של למידה לא פורמלית. אנחנו לא מתייחסים אליו, זה לא בכיתה, זה לא חלק שיש לו, מוגדר לו מורה, אלא משהו שמעניין אותנו ואנחנו לומדים אותו בדרך כלל בכוחות עצמנו, או דרך איזושהי קבוצה שאנחנו אפילו לא מגדירים אותה כקבוצה או כקהילה לומדת. ומצד שני אנחנו מקיימים ועושים הכשרת מורים, והכשרת המורים כמעט כולה, או היא בנויה על הלמידה הפורמלית, על המושג של מורה, על המושג של הוראה. והקולקטיביזם אומר שלמידה משמעותית היא הרבה יותר דומה ומתאימה למה שבלמידה פורמלית קיים ולא בלמידה לא פורמלית מאשר בלמידה פורמלית. ופה צריך לתת את הדעת עד כמה צריך ללמוד והמחקר צריך להיות, והבנה שלנו לגבי איך מתנהלת ומה מאפיין תלמידה לא פורמלית, כדי לקחת אלמנטים מתוכה ולשתול אותה לתוך המערכת הפורמלית. במילים פשוטות, אם לסכם את כל מה שאמרתי, בקונקטיביזם, להבדיל מהקונסטרוקטיביזם, יש שינוי במרכז הכובד של הלמידה. מהמושג של קהילה לומדת אל רשת לומדת. מהמושג של הבניית ידע למושג של יצירת קשרים. על פי מה אם יש כאן כבר אנשים שרוצים להתייחס לזה, להגיב, להביע את הסכמתם או את אי הסכמתם, אז זה הרגע, ואם לא, אז אני אמשיך הלאה. כי עדיין אני רוצה איזה משהו שיוביל אותי כמובן למודל עצמו. יש... טוב, אני אמשיך הלאה. רפי, אז בואו רק כן. נגיד לאנשים כאן שחלק מהם כבר ציינו קודם שאין להם מיקרופון, שאפשר לשלוח גם פסוקים בצ'אט ואני אשים לב לזה. נכון, אני גם אשתדל לשים לב. בסדר גמור, מצוין. אוקיי, אני חושב אנשים רוצים כרגע להתקדם הלאה לכיוון המודל, אני רואה. אז אני כרגע אמשיך עם זה. כלומר, אם אנחנו עכשיו מסתכלים, דיברתי על המשולש שבו יש את הלמידה משמעותית, את הידע ואת סביבת הלמידה. אז לא הזכרתי או לא העליתי דבר שבדרך כלל הוא מאוד מרכזי בהכשרת מורים, וזה תפקידי המורה, איפה המורה נמצא. אז זה שקף שגם כן כבר השתמשתי פעמים רבות בו, ואני מניח חלק מכירים אותו, לעשות הבחנה ברורה בין הגישה איפה עומד המורה לפי הקונקטיביזם, להבדיל מאיפה הוא עומד לפי הצד המסורתי. בקונקטיביזם המורה הוא אחד הקשרים שיש ללומד, לאו דווקא בנוכחותו הישירה, כלומר בדרך של העברת המידע, או בדרך אפילו של הדיאלוג עם הלומד. הרבה יותר משמעותי המורה כמעצב של סביבה, שבה הלומד יכול גם לפגוש הרבה אנשים שהם לאו דווקא בתוך הכיתה שלו, גם לפגוש אנשים ברשת האינטרנט. כלומר, כאן יש תפקיד לעצב סביבה כזאת, שמאפשרת את זה, שמביאה למודעות של הלומד, שככה למידה נעשית יותר משמעותית. זה אומר להעביר את המשקל הכובד של מה תפקיד המורה, מתפקידים של הוראה, כפי שאנחנו מבינים אותם, לתפקידים של עיצוב, מעין בימוי. סיימנס משתמש במושג של עוצר אמנות, של אותם עוצר של תערוכות, הרבה יותר של מעודד ויוצר סביבה שמאפשרת וגם מעוררת עניין ללמוד דרך קשרים נוספים, תוך כדי הלימוד שנעשה הפורמלי אפילו בתוך הכיתה. כלומר, אם אני אומר, המורה בעצם תפקידו המרכזי זה לעצב למידה רשתית, מבוזרת, זאת אומרת, ליצור כמה שיותר ללומד, נניח שהלומד הוא זה הסטודנט, ליצור איתו קשרים גם בתוך הקהילה שלו, זאת אומרת, נגיד בין הלומדים עצמם, בינם לבין עצמם, ליצור לאפשר ולעודד את הלמידה אחת מהשני, את הדיון הפורה, את הדיאלוג, אבל גם להביא ולהנכיח לתוך הדיאלוג הזה, דרך שילוב קשרים חלשים מהרשת הגלובלית, להנכיח אותם בתוך הלמידה בקורס ספציפי, או בכל למידה שאנחנו מדברים עליה בהגדרה עכשיו הרחבה יותר של מה שנקרא so called כיתה.
כלומר, אם אנחנו מדברים, אחד הדברים המאוד מאוד מרכזיים זה לעודד למידה שיתופית פעילה, עידוד הלומדים גם ללמוד אחד מהשני, אבל גם לאנשים שלא שייכים לקהילה לומדת, לעודד אותם להגיע לשם. יש איזושהי הפרעה כרגע. ודבר נוסף זה כמובן לעבור להיות פעיל ויצרן ולא צרכן. אני רוצה להגיד, העניין הזה של המעבר מצרכן ליצרן, אנחנו מדברים עליו הרבה, אנחנו לומדים בצורה פעילה, אבל כשמדובר ברשת האינטרנט, אני נוכח שזה קשה מאוד לאנשים. מרבית האנשים, מרבית הלומדים, וכולנו לומדים, אז מרביתנו אני יכול לומר, מאוד קל לנו להיכנס למאגרי מידע ולחפש בתוך מאגרי המידע ולהביא את המידע אלינו. להיכנס לפורומים ולשאוב מתוך הפורום מידע. להיכנס לבלוגים ולקחת מתוך הבלוגים המידע. מאוד קשה לנו, ואני אומר את זה כי התלמידים שלי מאוד מאוד מתקשים בזה. להתחיל לפתוח בלוגים בעצמנו. להתחיל להיות נוכחים על ידי כתיבה בתוך הפורומים. להפך מעורבים לפעילים בולטים ונוכחים לגבי כל מקום שאנחנו נמצאים בתוך הרשת. ואחד הדברים שאני עושה עם הסטודנטים שלי, שהוא מאוד מאוד מרכזי, ואני חושב שהוא ברוח הזאת שדיברתי של הקונקטיביזם, זה לעודד את הסטודנטים, לפתוח בלוגים, להיכנס לפורומים מקצועיים, ולהנחיח את עצמם על ידי כתיבה, ולא להישאר פסיבי, ולקחת רק את המידע על פי מה שאחרים מכתיבים, ולא על פי מה שאני מנסה להוביל בתוך המערכת. אז זאת גם נקודה מאוד מאוד חשובה. אני רוצה להגיד משהו על הסביבה הזאת שדיברתי קודם, שהדיאלוג והאינטראקציות מאוד חשובות, על הסביבה והמורה מבחינה של באמת תפקידי המורה. סביבת מרחב השיח המשותף, עכשיו אם ככה היא גדלה, והיא שייכת גם לפגישות פנים אל פנים, גם לזה שאנחנו עושים את זה בתוך מערכות דרך רשת האינטרנט, אבל הן סגורות, וגם שאנחנו מעודדים, ואנחנו עצמנו יחד עם הלומדים שלנו, פעילים מאוד ברשת האינטרנט, שמחוץ למערכת הלמידה שלנו. במקרה כזה, המרצה או הלומד, או המנחה, יש לו 3 פוזיציות מאוד בולטות. פוזיציה אחת היא כשהוא נותן הנחיות, או כשהוא מגיב, הוא יכול להיות די מרכזי. למשל, הוא נותן ואומר מה אנחנו עושים בקורס הזה, מהו הסילבוס, מה לומדים. הוא שם חומרי למידה, והוא מדבר עליהם. כשהוא מדבר עליהם, אז הוא מאוד מרכזי בזה. הרבה פעמים הוא נותן לאחרים להיות במרחב הזה, להביא את החומרים שלהם, לדבר בינם לבין עצמם, והוא בעצם אז תופס פוזיציה של מישהו שהוא בדיוק שווה בין שווים בתוך הדיאלוג. זה מאוד חשוב לעבור למצב הזה, ולהרבות לעבור במצב הזה. אני תכף אדבר מה באמת המרכז של עבודת המורה על פי הגישה הזאת, ולא פחות חשוב להיות הרבה פעמים נסתר אפילו מעיני הלומדים, תמיד בהיקון, לראות אם הם צריכים תמיכה ועזרה, אבל להסתכל ולהקשיב למה שמתרחש בתהליך הלמידה. לא צריך כל הזמן להיות פעיל. כשפותחים פורומים, לא צריך להרגיש שהנוכחות של המורה שם היא מאוד חשובה בכל רגע, אחרת הוא לא עושה את עבודתו כמו שצריך. פורום טוב זה פורום שהמורה על ידי עיצוב הסביבה ועל ידי עיצוב הפורום הצליח ליצור בו דיאלוג מאוד מאוד פורה ומשמעותי בין הלומדים עצמם. להביא ולהוציא מתוך הלומדים עצמם. להביא את הלומדים להביא מתוך הרשת ומתוך הספרייה ומקומות אחרים אל תוך השיעור דברים. וליצור דיאלוג על הדברים האלה מבלי שהוא עצמו צריך להיות היחידי או בעיקר להביא את הדברים אל תוך הקבוצה. ועוד פעם אני חוזר פה, אני מדבר על מרחב השיח. תפקיד המורה הוא בעיקרו של דבר ליצור בתוך המרחב או סביב המרחב הזה, ליצור משאבים ופעילויות שיעודדו את הלומדים ברוח שאמרתי קודם, להכניס מאמרים וחומרי קריאה שהם לא היחידים, שהם דוגמה ללומדים כדי להביא בעצמם חומרי למידה, להכניס מקורות מולטימדיה, אבל לעודד את הלומדים בעצמם להביא ולהנחיח מקורות מולטימדיה בתוך הפורומים ובתוך הבלוגים, וכן הלאה. להנחיח דיאלוג קודם שנוכח, זאת אומרת, אם יתקיים דיאלוג בפורומים או בבלוגים,
לחזור ולהסתכל לפעמים על הדיאלוג הזה. זה דבר שאי אפשר לעשות אותו בדרך אחרת. רק הרשת והאפשרויות האלה מאפשרות לך לחזור ברגע אחד אל משהו שאמרת לפני חודש או לפני חודשיים, ולהעלות אותו עוד פעם ולהציף אותו לדיון, כי יש לו פתאום משמעות חדשה בדיון. זה דבר מאוד מאוד חשוב לסביבה דיאלוגית, ואי אפשר לקיים סביבה דיאלוגית כזאת לא ברשת. פשוט משום שהמשאבים האלה לא זמינים בצורה כזאת. אם לפני חודשיים דיברנו בכיתה, אין לי אפשרות מיידית להביא את הדברים ברגע, או כל דבר שאני רוצה עוד פעם ולהחזיר אותו לדיון. והדבר הנוסף בתוך הסביבה הזאת, אני רוצה רגע להרחיב את אותה סביבת דיאלוג, ולהגדיר בעצם 3 ספרות שבהן נעשה דיאלוג, שקודם דיברתי עליהן והן מאוד מאוד משמעותיות לענייננו. ספירה אחת זה פגישות פנים אל פנים. אני נותן פה משהו שסטודנטית שלי הכינה, כדי לייצג את תהליך הלמידה שלה בשלושת הרמות שדיברתי. פגישות עם רפי כותבת פה, היא קיימה איתי דיאלוג, הוא מאוד היה חשוב, אני הייתי מנטור בדיאלוג הזה. יחד עם זה היא מדברת על דיאלוג בחממת הקורס, שזה מערכת המודל שאני תכף ארחיב עליה את הדיבור, והיא מדברת על קבוצות למידה שהיו לה בתוך המודל שהיא עסקה, ואני אדבר על זה עוד רגע אחד. היא עסקה בכתיבת בלוגים גם בתוך מערכת המודל ושיתפה חברים, אבל היא גם עבדה ברשת הגלובלית. והאינטראקציה הזאת והמעבר בין ספירה אחת לשנייה הוא מאוד מאוד משמעותי. על פי רוב אנחנו עובדים, כשאנחנו מדברים על מודל ועל מערכות, ודאי על ההיילרן שאין מה לדבר, אנחנו מדברים על למידה בכיתה או בקורס מסוים, שהם בעיקרם למידה על ידי פגישות פנים אל פנים, אם זה בלנדד או אתר מלווה קורס, ועל ידי מערכת הלמידה עצמה, עם הפורומים שלה או עם מה שבעיקרם למידה על ידי פגישות. יש כאן איזה הפרעה כל פעם. אבל הרשת הגלובלית והקשרים החלשים, שהם כל כך משמעותיים על פי הקונקטיביזם, בדרך כלל לא מובאים לתוך השיעור, והם לא הופכים לחלק ממשאבי הלמידה. וכאן צריך לעודד את הלומדים להביא מתוך הקשרים שיש להם, מתוך פורומים שהם שותפים להם, מתוך בלוגים שהם רשומים בהם, או שיש להם RSSים בהם, להביא את הדברים האלה לתוך הלמידה בכיתה. ואתם יכולים לראות פה שהסטודנטית הזאת אכן עשתה את זה, וכך היא תפסה את הלמידה שלה. אני רוצה עכשיו לעבור, אחרי שנתתי, זה אפילו הקדמה, אלא איזשהו רקע רחב לעניין של הקונקטיביזם, לעבור ולהתייחס עכשיו, להסתכל על המודל מהעיניים שאני כרגע התייחסתי אליהם. ולכן השאלה הראשונה, כדי להכיר קצת את הקבוצה שאני פה, שאני חלק ממנה כרגע, אבל אני הדובר והמרצה ואתם יושבים בצורה פסיבית, הייתי רוצה כרגע שאתם תגידו, שנכיר ונכיר אחד את השני, מי מכם משתמש במודל כאתר מלווה קורס, ואז תלחצו על A. אם אתם משתמשים באתר קורס המשלב למידה מרחוק ופנים אל פנים, אז תרשמו באתר B, תרשמו B, ואם אתם משתמשים באתר לקורס ללמידה מרחוק, אני מדבר על מודל, תשתמשו ב-C, ואם אתם לא משתמשים במודל בקורסים, אז תשתמשו ב-D. אני רוצה קצת לראות, האם אני מבין נכון, עינת, או מי שעוד שם מהצוות המסייע, אני מבין נכון שאפשר לראות את זה גם בצורה גרפית או באיזושהי צורה? כן, כן, אפשר, ורק נחכה אנשים יגידו. בדיוק, שימשיכו, ואז תעשה את הסקר. אני מסכימה עם זה, חסרה כאן האות האחרונה, שאם משתמשים בזה לכל האופציות, אבל תיקח את מה שאתה משתמש בזה הכי הרבה. נכון, בדיוק. לא, תיקח כן, בסדר. אפי, אתה לא סימנת לנו. עכשיו אני סימנתי גם, אני חושב שחלק גדול מכיר את זה, יודע שאני בעיקר מלמד מרחוק. אוקיי, מעניין. סקר. מאוד מעניין, אני חושב שזה מאוד מעניין. תראו כמה זה חשוב, אולי צריך לעשות זה אפילו קצת לפני זה, אבל עכשיו אנחנו מגיעים למודל. תראו איזה משוב, כמה המשוב הזה חשוב. אני מקבל עכשיו איזושהי תמונה על המשתתפים פה, אני הולך לדבר על המודל.
יכול להיות שאם הייתי מקבל למשל תמונה של אנשים שמלמדים בעיקר באתר קורס ללמידה מרחוק, אני יודע מה, 80%, הייתי מדבר, או תכף אני אתייחס קצת אחרת, על מה שאני אציג ביותר מאוחר, מאשר שאני רואה בעצם, אם אני מנסה לסכם, שמה הדברים הבולטים. קודם כל, יש כאן קבוצה לא קטנה, זה רבע מאנשים שלא משתמשים במודל. אני מאוד מקווה שאני אדבר בצורה כזאת, שגם הם יבינו ויחוו את החוויה כמה שאפשר של המודל. אני רואה שמלמדים מרחוק, או בעיקר מלמדים מרחוק, כ-22%. זה לא מעט, אבל זה עדיין אפילו פחות מאשר אלה שבכלל לא מלמדים. חלק לא מגיבים, 20% לא מגיבים. באתר המשלב את שני הדברים, גם 20% פחות או יותר דומה מאוד לכאלה שמלמדים למידה מרחוק. כלומר, בקבוצה הזאת לפחות למידה מרחוק ולמידה משולבת הם די דומים. וקבוצה לא כל כך גדולה דווקא פה, שמשתמשים באתר מלווה קורס. אני חושב שאם הייתי עושה, זה סתם ניחוש שלי, אם הייתי לוקח את כל המכללות ובודק, עושה סקר כזה, הייתי מקבל זאת אומרת, שימוש באתר מלווה קורס, את רוב האנשים, והרבה פחות בבלנדד, זאת אומרת, משהו שמשלב גם למידה מרחוק וגם פנים אל פנים, הרבה פחות. מה זה? למה זה מופיע לי פעמיים? מה זה בסך הכל אותו דבר? רק כדי להראות את התוצאות אחרי שכולם למעשה הגיבו, וכבר אין לך 20% שלא הגיבו, אז אפשר לראות גם את ההבדלים. אוקיי. והשיא גדל, והשיא הולך וגדל, יפה מאוד. זאת אומרת שבאמת הרוב מלמדים בצורה של, בלמידה מרחוק. אני מוכרח להגיד, זה נהדר, אבל זה קצת, איך להגיד, הייתי רוצה שיהיו יותר כאלה שלא עושים את זה, כדי שאפשר דווקא להביא ולשתף את אלה שעדיין לא נכנסו לזה כדי להיכנס לזה. זאת אומרת, זה מראה שהמעוניינים וזה שזה נראה להם רלוונטיים, גם אלה שיותר נוטים להיכנס להרצאות האלה, מאשר דווקא אלה שעוד לא נכנסו לזה ואולי נמצאים בפתח של זה. בסדר, אוקיי, נמשיך הלאה, זה מעניין. אני רוצה עכשיו להיכנס לסביבת הלמידה של המודל. לאלה שפחות מכירים אני קצת אסביר יותר, למרות שרוב המושגים הם לא באים דווקא מהמודל, אבל הם קיימים ונמצאים במודל. קורס רגיל שלי, שאני מלמד בו, כולל לפחות את המרכיבים שאתם רואים פה, הם כמעט בכל קורס שאני מלמד, השנה, בשנה שעברה, והם כולם חשובים לי ומחוברים אחד לשני. אני משתמש הרבה מאוד בוויקי. אני אחר כך כל דבר כזה אני אסביר, זה סביבה שונה, יש משמעות לקבלת החלטות, האם לשים את זה בקורס או לא לשים את זה בקורס, ומה לעשות עם זה בקורס, ואיך לעבוד עם זה בקורס. אבל זאת דוגמה של אחד הקורסים, לקחתי מאחד הקורסים שלי, וויקי, מנהל המטלות, שמאפשר לי לשים משימות, אני שמתי את זה במרכאות, כי אני מאוד לא אוהב את המושג מטלות. אנחנו לומדים למידה פעילה, זה פעילויות, זה משימות, זה לא דבר לפי הגישה שאמרתי קודם שצריך להטיל על מישהו, אלא להנחות אותו. ואני כותב הנחיות דרך מנהל המטלות. פורומים, נוכחים אצלי בכל קורס, סוגים שונים של פורומים, אני אתייחס לזה יותר מאוחר. בלוגים, מרכיב מאוד מאוד מרכזי וחשוב בתוך קורס, כי יש להם יעדים מיוחדים שאני תכף ארחיב עליהם את הדיבור, אז בלוגים נמצאים אצלי בכל קורס, אין קורס שאני מלמד שאין בו בלוגים, ואין עשייה שקשורה לבלוגים. אני ברוב הקורסים, לא בכולם, משתמש הרבה מאוד בבסיסי נתונים, זה מרכיב מאוד מאוד חשוב במרכיב של בסיסי הנתונים. אני אתייחס אליו, יש לו את האופי והמאפיינים הייחודיים לו, ומקורות שכתבתי באופן כללי, שזה כל מה שנקרא במודל, קוראים לזה משאבים, זה כל דבר שאתם שמים, מצגת, קישור לאתר, מאמרים, קבצים, כל מה שאתם רוצים, מצגות וכיוצא בזה. אז זה דבר, זו דוגמה לסביבה שיש בה 6 מרכיבים, וזאת סביבה רגילה אצלי מבחינת השימוש במודל. כשמי שמכיר את המודל, אז ככה זה נראה בצד ימין בדרך כלל במודל של מופת. יש דבר שנקרא פעילויות, ואתם יכולים לראות, לקחתי את זה מאחד הקורסים שלי, כל הדברים שאמרתי,
יש כאן גם דפי תוכן משולבי חוצצים. מה עוד יש? מפגשי אילומינט שאני לא מרבה להשתמש בהם. אני לא כל כך אוהב את הלמידה הסינכרונית דרך הרשת, אבל אני משתמש בה כשצריך. אני אגב משתמש הרבה יותר בסקייפ עם סטודנטים, בקבוצות קטנות, פורומים, וכאן גם, מי שאפשר להבחין, גם אני, וזה גם דבר שאני משתמש בו הרבה מאוד, זה הגלריה של התמונות, כדי להפעיל ממש עבודה גם עם ויזואליזציה במהלך זה, מין מאגרי מידע ויזואליים. אז זה דוגמה לרכיבי מודל שאני תכף אתייחס אליהם בצורה יותר תבונית, או נקרא לזה עם איזשהו רציונל, ולא רק כי הם נמצאים אצלי בקורס, ואני יכול להראות לכם שאני משתמש בהרבה דברים. אוקיי, כמו שאמרתי, תפקידו של המורה, המרצה, המנחה, המדריך, תקראו לזה איך שאתם רוצים, זה בעצם לתכנן את עיצוב הלמידה. ככה אני רואה את תפקיד המורה. וצריך לצורך זה שיהיו ממדים. זאת אומרת, על פי מה אני מתכנן את עיצוב הלמידה. אני נותן כאן 4 ממדים, שהם ממדים של תכנון עיצוב למידה, שאני אפרט אותם אחר כך, כי הם בעצם מה שיוצר את 1000 הפנים של המודל. הצירוף ביניהם, קומבינציות שונות של מה שאני כרגע אביא כ4 נקודות מרכזיות, השילובים השונים שלהם, הם יוצרים מגוון מאוד מאוד גדול של פנים רבות שהמודל מאפשר אותם יותר טוב ממערכות שאני לפחות מכיר אחרות, בלי להיכנס כרגע לשמות של מערכות אחרות. קודם כל, דבר מאוד מרכזי, על כל אחד מאיתנו שהוא מלמד, זה להגדיר את הכלים מבחינת הייעוד שלהם. יש הרבה מאוד שימוש בפורומים שלא מנסים את הפורומים לייעוד המיוחד שלהם. זה בסדר, אפשר לכל דבר, כל אחד יכול לחפש לו הרבה מאוד ייעודים. אבל יש חשיבות לדעת מה הכלי הזה לעומת כלי אחר נותן. אז קודם כל יש עניין של קביעת כלים ייעודיים ליצירת סביבת למידה. ולזה אני אתייחס עוד רגע בהרחבה. דבר נוסף, זה החלטה על רמות שיתוף בין לומדים. זה ממד מאוד מרכזי אם אנחנו יודעים על למידה שיתופית, ואני אתייחס אליו מרמה שאין לחלוטין שיתוף, האדם משתף את עצמו, ועד שיש שיתוף עולמי, אני כלומד משתף את כל העולם בלמידה שלי. אז יש החלטה על רמות שיתוף. המודל, כמו שתראו, מאפשר להגדיר את זה, וחשוב לדעת איך להגדיר את זה, ולהסתכל על העניין הזה. ממד שלישי זה קביעת רמת שליטה. שליטה של מי? שליטה של הלומד על הלמידה שלו. אני יכול להעביר יותר שליטה ללומד, אני יכול להגביל אותו. בדרך כלל, ברוב הכלים שיש במודל, ברירת המחדל היא רמת שליטה יחסית נמוכה של הלומד על הלמידה שלו. יש זה גם תפיסה אצל חלק גדול מהמורים. אני רוצה שאני אלמד תחת שליטה, שלא הלומד יברח לי מהשליטה הזאת. גם אפילו המערכת התומכת הטכנית מעודדת את זה. היא אומרת לך, אי אפשר יותר מדי לתת שליטה, זה מסוכן. ולכן היא גם מגבילה הרבה פעמים, או לא נותנת, ואנחנו אפילו לא יודעים שבעצם אין לנו אפשרות להעביר שליטה ללומד, משום שבמופת למשל החליטו ששם את זה לא נותנים ללומד. ולא נתנו לך אפילו כמרצה אפשרות לתת ללומד לשלוט על כלים. אני אתייחס לזה כי זאת נקודה מאוד מאוד חשובה. והממד הרביעי זה פתיחות המערכת לסביבה בכלל. אי אפשר לדבר על גישה קונקטיביסטית אם המערכת לא פתוחה לסביבה שלה. מערכת המודל היא מערכת יחסית לא פתוחה לסביבה שלה. ואני לא מדבר על אפשרות ליצור קישורים. זה לא נקרא פתיחות לסביבה. אני אתייחס לזה, כי אתה לא יכול להביא את הדברים. עכשיו מישהו פה הוסיף לי, רובן, הוסיף האם אין צורך בממד של הערכת הלמידה. ודאי שצריך, והוא מאוד מרכזי, וודאי שאפשר להוסיף אותו פה. ואפשר להוסיף עוד דברים, ואילו היינו יושבים בתוך סדנה ועוסקים בזה, אז הלימוד היה הרבה יותר משמעותי, כי היינו יכולים לחשוב ולברר בינינו לבין עצמנו עוד ממדים, ולשאול את השאלות ולהתווכח עליהם, ולהגיע, אבל חשוב להגדיר ממדים מהסוג הזה. בין שנוסיף לכאן ממדים, ובין שנשנה את שמות הממדים, אני רוצה כרגע, בפגישה שלי איתכם, להביא את 4 הממדים האלה, ולהסביר את הגישה שלי, ואיך אני רואה את זה, כדי שהלמידה פה בינינו תהיה לפחות, אני אביא את מה שאני יכול. אני אביא 3 כלים שהם מאוד מוכרים, אחד מהם לכל מי שמכם מלמד באמצעות מערכת למידה, זה אולי הדבר הראשון שכולנו לימדנו איתו, זה הפורומים.
הכלי השני שאני אשווה אליו זה הוויקי, והכלי השלישי זה הבלוגים. כל אלה כלים יחסית מוכרים. אני יכול להגיד לכם, למשל במכללה שאני מלמד ב-K, בערך 30% מהמרצים, סליחה, חזור לא 30%, אני התבלבלתי פה, 10% מהמרצים משתמשים בפורומים בצורה פעילה בקורסים שלהם. בוויקי משהו כמו 2.5-3% מסך כל הקורסים במכללה, כדי שזה יהיה ברור על מה אני מדבר, שמופעלים למשל בסמסטר א', וויקי בערך 2.5 זה, ומשהו די דומה בלוגים. אולי קצת יותר, בלוגים נדמה לי קצת יותר. כלומר, אם מסתכלים פורומים זה כלי שנכנס לתוך הפעילות, וויקי. אבל מה שאני מוצא הרבה פעמים, שרבים לא יודעים מה הייעוד המדויק, שיש לכל אחד מהכלים האלה אחד בהשוואה לשני, ואיך מנצלים במקסימום את הכלים האלה לכל מיני אפשרויות. אז אני רוצה לתת רגע את ההסתכלות שלי על זה, כדי שגם זה יאפשר לי להתקדם ולהבהיר אחר כך את המשך הדברים. פורומים זהו כלי שאין לו תחליף מבחינת לא וויקי ולא בלוגים, מאפשרים לקיים דיון וסיור מוחין, חילופי מידע ורעיונות שבהם הדיאלוג המשותף עומד במרכז. לא האדם, לא הלומד נמצא שם במרכז הבלוג, גם אם הוא פעיל יותר בבלוג, אפילו המפה שאנחנו רואים, הוויזואלית שאנחנו רואים בדרך כלל של פורומים, היא מפה שמראה לנו מי העלה נושא, מי הגיבו לו, מי הגיב למי, את ההסתעפויות של הדיון, אם אנחנו שמים את זה בצוגה הזאת. וויקי לא מאפשר, הוא לא כלי שבנוי לסיור מוחין. אפשר לדבר שם, יש מקום וויקי אחד שיש אפשרות לעשות בו שיח, אתם תכף תראו איך אנחנו עושים את זה במודל, אבל זה כלי שיש בו משהו שפורומים לא יכולים לתת. זה כלי ליצירת תוצר משותף, הבניה ועריכה בשיתוף. יצירת תוצר משותף, פורומים לא בנויים לזה. אנחנו יכולים להגדיר את מה שקורה בתוך הפורום כתוצר, אבל התוצר הוא מבוזר, התוצר הוא מסועף, התוצר לא נתון בצורה שאדם יכול לקחת ולהבין מהו הידע שנוצר ומה משתקף מתוך זה. זה קשה לראות את זה, גם אם אנחנו יכולים לראות זה מאוד קשה. וויקי מאפשר לנו בצורת הצגה הרבה יותר טוב. במילים אחרות, להבדיל מהפורומים, הוויקי במרכז שלו זה התהליך והתוצרים המשותפים. האנשים, גם אם הם נמצאים נוכחים, וגם אם אני יכול לדעת מה כל אחד תרם בוויקי, עדיין אני רואה את התוצר כתוצר משותף. אני צריך ללכת ולבדוק בכל מיני דפים מיוחדים בוויקי, מי בדיוק תרם לתוצר הזה. אין, התוצר הוא תוצר של כולם, אני לא יודע מי עשה את זה. הבלוגים הם משהו אחר. הבלוגים, אגב, אם אני הייתי רוצה להגיד משהו מרוח הקונקטיביזם, הבלוגים הם הדבר הכי קונקטיביסטי שיש משלושת המרכיבים האלה. הבלוגים הם דבר מאוד נוח וטוב לתיעוד ויומנים אישיים, להצגת מידע, חוויות מזוויות אישיות. היחיד הוא יצרן בתוך הבלוג, הוא עומד במרכז הבלוג, זה הבלוג שלו, וגם אם הוא שותף בבלוגים קבוצתיים, עדיין הנוכחות שלו היא מאוד בולטת בצורה שבלוגים בנויים. ולכן האינדיבידואל המוגזה, היוצר נמצא במרכז של זה, להבדיל מהוויקי, ולהבדיל מהפורומים שמאוד לא נוחים להראות את התוצר או את ההתפתחות של היצירה של האינדיבידואל. אי אפשר לראות את התפתחותה, זה יותר קל לראות את זה, הרבה יותר קל לראות את זה בבלוגים. לכן אמרתי גם כי מצד אחד הבלוגים הם מאוד, יש מקום מאוד לאינדיבידואל, מצד שני האינדיבידואל, כל אחד מאיתנו, מאוד חושף ומשתף את האחרים במה שהוא עושה. אז יש כאן גם את האלמנט כמובן של שיתוף, אבל זה שיתוף תוך כדי הבחנה, אני הוא זה שכתב בבלוג, או אני כתבתי את הפוסט הזה או את הרשומה הזאת. אז ההבחנה הזאת היא מאוד חשובה בעיניי, כשהולכים ורוצים לעצב. לקחת ולבחור את הכלים לפי הייעוד שלהם. אני פעם נתתי הרצאה על הפורום כסביבת חקר, כל אחד בתוך סביבות של חקר. אז עוד פעם, פורומים הם מצוינים בסביבות חקר לכל העניין של תהליכים ותוצרים של שיח. רוצים לבחון שיח שיתקיים במהלך החקר, הפורומים טובים. וכמו שאמרתי, הוויקי, אנחנו רוצים להראות אחר כך תהליך ותוצר שנלווה יחד, אין כמוהו, מצוין.
עם כל המגבלות, ויש עדיין הרבה מאוד מגבלות, זה הכלי הכי טוב שיש כרגע. ובלוגים, כמו שאמרתי, שגם אם אנחנו עושים מחקר, ואנחנו חוקרים ועושים עבודת חקר, לומדים בדרך החקר, התהליכים והתוצרים של הלומד, הן במרכז. החוקר האינדיבידואל, אם הוא בתוך הבלוג שלו עשה את המחקר, הוא במרכז. כל מה שאני אומר במין מוחלטות כזאת, כמובן שהדברים הם לא חד וחלק, שחור ולבן, אני רוצה בכוונה להדגיש כדי באמת להבהיר מה אני מתכוון כשאני מדבר על כלי ועל הייעוץ של הכלי. אתם זוכרים שדיברתי, הממד השני זה רמות השיתוף. יכול להיות סביבה שמוצבת בתוך קורס, שהלומד עם עצמו. אף אחד אחר לא יודע, גם המרצה לא יכול להיכנס ולדעת מה המרצה עשה שם. זו סביבה מאוד חשובה. לומד עם עצמו, זה סביבה, זה אותו עניין, אותה דיאלוג הפנימי שאתה מקיים, שאתה צריך איזשהו מקום שבתוכו הדיאלוג הזה. אם תרצה אחר כך, תחשוף מתוך הדיאלוג האישי שלך את הדברים. אני אתייחס לזה עוד מעט ואביא לכם דוגמאות, איך מתוך הכלים היהודיים שדיברתי, אפשר להפנות כל כלי יהודי, או לא כל כלי, אבל חלק מהכלים, ולתת אפשרות שהלומד ידבר עם עצמו. יש רמת שיתוף שבה אנחנו מאוד מאוד מקובלת בהוראה, היא אולי הבולטת ביותר בלמידה. הלומד והמנטור שלו, הלומד והמדריך הפדגוגי שלו, הלומד והמרצה שלו בקורס. כאן זה רמת שיתוף של תמיד של מישהו הידען יותר, הבכיר יותר, המומחה יותר, עם הלומד. אנחנו יודעים למשל במנהל, כשאנחנו שולחים מטלות, אז הלומד והמנטור יכולים לקיים ביניהם איזשהו דיאלוג, לשלוח לשלוח למנחה ולקבל חזרה מהמנחה. אז יש כאן רמת שיתוף של לומד, שזאת רמת שיתוף מאוד מקובלת, למשל מאוד חזקה בהדרכה פדגוגית, לפחות כפי שהיא כיום ברוב המקרים. אחר כך יש רמת שיתוף של עבודה בצוות, של קבצים, של צוותים. אנחנו הרבה פעמים עובדים בתוך קורס, כאשר אנחנו חושבים, אני אדבר על זה בהרי אחר כך דוגמאות לזה, כשאנחנו חושבים שחשוב לעבוד בצוותים לאיכות הלמידה, להפיכת הלמידה ליותר משמעותית. יש רגעים שקבוצה קטנה נותנת יתרון לזה. לדוגמה, גם אם יש לנו קבוצה מאוד גדולה, ואנחנו רוצים בכל זאת שאנשים יעבדו אחד עם השני בקשר יותר חזק. ואחר כך כמובן שיש לנו שיתוף של קהילה שלמה. וכשאני אומר קהילה לומדת, זה יכול להיות קורס ספציפי, או קורס שניתן לכמה מכללות וכמה, כמו שיש קורסים, הקורס הבין תרבותי, או איך שזה של המכללות השונות, קהילה לומדת. אנחנו עכשיו קהילה לומדת בעצם. כל מי שקשור נגיד למסגרות בתוך מופת, אז יש קהילות לומדות. זה בסדר. ולזה צריך לדעת איך לבנות את הקהילות הלומדות, ואיזה כלים ואיך לשלב כלים את זה כדי שהם יתאימו לקהילה לומדת. והממד הנוסף של רמות שיתוף, זה לומד מרושת. זה עוד פעם, זה בעצם הדבר המרכזי שבא והקונקטיביזם אומר, אני הייתי אומר הרבה פעמים מול התיאוריות הרווחות נכון להיום. מישהו כתב לי כאן שההבדל בין 3 ו-4 זה רק הגודל. יש משמעות לזה, יש משמעות להגדרת גודל הקבוצה. זה לא סתם. אני יכול קהילה לומדת של 1,000 אנשים. יש משמעות אז אם אני מחלק את האנשים למשל לקבוצות של 5 אנשים. זה גם מבחינת ההסתכלות בתוך המודל, כפי שאני אראה אחר כך, משמעותי מאוד. איך אני עושה את זה בתוך המודל? מישהו כאן גם שאל אותי האם הבלוג יכול להתאים. אולי אני אעצור רגע אחד, כי יש כאן שאלות שמוצגות לי, ואני הייתי מעדיף אפילו לשמוע קצת אנשים שואלים. במקום הזה, למרות שיש לי נדמה לי השקף הבא, אני שואל אתכם שאלה על זה, ואז אנחנו נוכל גם לדבר. אבל אפשר גם פה לעצור רגע אחד ולשמוע אתכם. אז אם מישהו רוצה להתייחס לדברים עד כאן. שלום. רציתי לשאול, אני עובדת עם ילדים מאושפזים בבתי חולים, ובין היתר עלה רעיון, במקום לפרסם אלון של עבודות שהם מייצרים בבתי חולים, ליצור בלוג בו נפרסם את התוצרים של הילדים. אני לא כל כך בטוחה שהכלי מתאים, אבל הצוות שלי חושב שכן, ורציתי לשמוע את דעתך.
אני הייתי נותן גם לאנשים אחרים, יש כאן בקבוצה הזאת הרבה מאוד אנשים, וזו הזדמנות לתת גם לאנשים אחרים לדבר. אז אם מישהו רוצה להתייחס לשאלה של האם הבלוג הוא דבר מתאים כדי שקבוצה של ילדים מאושפזים במקרה הזה או חולים, יוכלו לפרסם את הדברים שלהם, לא אמרת לי בדיוק האם לפרסם את זה לכולם, או לפרסם את זה רק במקומות מסוימים. אולי היית רוצה לחזור ולהגיד רק, לפרסם את זה למי? לפרסם את זה באתר של קבור למידה מרחוק, לילדים מאושפזים. לפרסם את זה, אם עד עכשיו קראנו לזה אלון הילדים המאושפזים, אנחנו רוצים ליצור עכשיו בלוג. ועל זה אני שואלת, האם זה מתאים לשמש כמעין אלון, שיוכלו גם להגיד שם, כי באלון הרגיל אי אפשר להגיד. יש כאן, אילן כתב לי כאן רק, שזה לא מתאים לדעתו, אלא יש לזה כלים אחרים. אז אולי אילן תיקח את רשות הדיבור ותגיד למה, או תסביר, כדי שיבינו. בסדר, תודה. עוד מישהו רוצה להתייחס לזה? דווקא יהיה לי טוב עם כן, אוקיי, מי פה מצביע כרגע? יש לי הרבה מצביעים, אז אני לא רואה כרגע את המצביע. אוקיי. רובן, רשות הדיבור שלך. לא שומעים, יש כאן איזה בעיה, אני אקח את רשות הדיבור. אוקיי. אני מבין שיש כאן בעיה כרגע, רובן, ויש כאן איזה רעשים, אז נצטרך להעבירו את רשות הדיבור, או אני אמשיך, כי באמת אני עכשיו רוצה לשתף אתכם בשאלת השיתוף עוד רגע, אז אני אמשיך הלאה ונסתפק כרגע בתשובה. אני אגיד את דעתי בעניין הזה, אני לא יכול כרגע לפרט ולהיכנס לזה, בלוג יכול להתאים לדעתי, יש גם בלוגים שונים, אבל בלוג יכול להתאים לכתיבה של מין ניוזלטר כזה. הבלוגים של מודל הם יחסית רזים, וכרגע האפשרויות בהם לא מגוונות, כמו למשל בבלוגר של, רק כדוגמה של גוגל, ואולי בלוגים אחרים, שמאפשרים עושר יותר גדול ולהשיג את הדברים. אז אני לא בטוח שבלוג לא מתאים, אבל אני מצטרף אל אילן שיש לפעמים כלים יהודיים שהם הרבה יותר קרובים ומתאימים ליצור מין ניוזלטר או מין עיתון כזה מאשר הבלוג. אבל בלוג בהחלט יכול לשמש לזה. טוב, אני אעבור כרגע הלאה, ואני רוצה עכשיו להמחיש על ידי דוגמאות את כל מה שאמרתי קודם לגבי זה. ופה אני באמת הייתי רוצה לשמוע גם אתכם, כי אני לא יודעת כמה כל אחד מכיר את האפשרויות האלה שיש במודל. אני אתחיל בעניין שלומד עם עצמו. אני עם עצמי. הכלי, אחד הכלים שממחישים את זה טוב מאוד בתוך המודל, זה הבלוג האישי בפרופיל. צריך לדעת, בלוג אישי בפרופיל, זה לכל אחד מהמשתמשים, כשהוא לוחץ על השם שלו, או לוחץ על משתתפים, הוא מקבל, הוא נכנס לתוך דף, שזה הפרופיל שלו. שם יש את הדברים שהם שלו, חלקם הם רק שלו. אין מישהו אחר שרואה אותם. לדוגמה, הבלוג. בבלוג האישי, אני יכול להגג ולחשוב על כל מיני דברים ולכתוב לעצמי, ולהגדיר בתוך הבלוג, שזה בשבילי ולא בשביל אנשים בחוץ. ורק אני רואה את הדברים האלה. אני שומר בצורה כזאת על המחשבות שלי ועל החוויות שלי, ולא מוציא אותם החוצה. אז אתם יכולים לראות כאן, במקרה הזה, כן, אני יכול לכתוב לי תגיות, כי בכל הבלוגים אפשר לעשות את זה, ובצורה כזאת להגיע לדברים שחשבתי, אם אני לא זוכר. כלומר, יש לי כאן כלי של ניווט או מציאה, איתור מידע, שאני כתבתי בתוך הבלוג שלי. הבלוג האישי, דרך אגב, של מודל, של הפרופיל במודל, היה עד לאחרונה, אפשר רק לכתוב, להגג עם עצמך. היום הוא מאפשר גם להגיב, לכתוב קומנטס,
וזה נתון להחלטה של כל לומד אם הוא רוצה לחשוף את זה או לא. זה דבר אחד. עכשיו, הבלוג הזה, מאוד חשוב לדעת, הוא בלוג שנמצא עם הלומד, אבל ניתן לראות אותו בכל קורס של אותו לומד. הוא לא ספציפי לקורס, הוא ספציפי ללומד. והאם הלומד יבוא למרצה, או מרצה יהיה לו עניין, ויגיד לו, תשמע, אני רוצה שמה שאני כתבתי בבלוג שלי, כל הכיתה תראה אצלנו, אז המרצה יכול להעביר ממשהו שנקרא בלוק, מאיזושהי משבצת, לפתוח משבצת כזאת, ואז יראו באותו קורס את הבלוגים האישיים של כל אחד שכתב בפרופיל שלו, והוא שייך לאותו קורס. אז זה דוגמה של אפשרות לכתוב משהו שהוא רק לעצמך. אין הרבה אפשרויות אגב במודל, אפשרויות מהסוג הזה. גם מנהל הקבצים הוא למשל עניין אישי, הוא הולך איתך לכל מקום, יש את המנהל הקבצים האישי של כל אחד, ומאפשר לך לאחסן דברים שהם לא, אתה לא רוצה שאחרים יראו אותם. אז אלה אפשרויות לקיים דיאלוג איתך ועם עצמך. אני דיברתי על אינטראקציה של לומד מורה. מה שמתאים לאינטראקציה של לומד מורה זה הבלוג האישי החסוי. זה אגב גם כן מודיפיקציה של בלוגים שהיו קבוצתיים במודל ושיפרו אותם או עשו להם עוד, הגדילו את האפשרויות להשתמש בהם. כל הגדלת אפשרות כזאת יוצרת פנים חדשים למודל. עוד פן נוסף שיכול להיות במודל. במקרה הזה, הבלוג, אם אתה כל מרצה יכול להחליט שהוא מגדיר את הבלוג כבלוג אישי, ואז הבלוג הזה, כל סטודנט שכותב בו יכול לצפות בו המורה, ולקיים דיאלוג עם הלומד שלו. הרבה אני יודע שמשתמשים, זה מתאים מאוד לשימוש של מדריכים פדגוגיים שלא רוצים דברים מסוימים שיצאו מהם ומהלומד. או שהלומד עצמו מבקש מהמורה ואומר לו, שמע, אני לא רוצה לחשוף את עצמי רק בפניך בקטע הזה. במקרה כזה יש לי, אתם רואים שאני משתמש בבלוגים חסויים, יש לי תלמידים שעושים כל מיני חקר עצמי וכדומה, והם הרבה פעמים אומרים לי, אני כרגע רוצה לכתוב שרק אתה תראה ותתייחס לזה, ואחרים לא. אז הנה לכם דוגמה שאני יכול להגדיר פן מסוים בתוך המודל, בלוג אישי. אני יכול באותה מידה להפוך את הבלוג האישי הזה ולהגדיר אותו מלכתחילה כבלוג קבוצתי. מרגע שהגדרתי אותו כבלוג קבוצתי, כמנחה, כמרצה, בהרשאת מרצה, גם אחרים יכולים לכתוב בזה, וזה הופך בלוג של הקבוצה כולה. אז הנה לכם דוגמה לזה. הנה, בלוג קבוצתי, מה שאמרתי קודם, זה כל הלומדים, כלל הלומדים והמורה יחד, או כל מי שישנו, לא חשוב מה ההרשאה שלו, כולם נמצאים בבלוג הקבוצתי, ויכולים לתעד את הדברים שלהם ולראות אחד את הדברים של השני. אז כמו שאתם רואים, זה רמה כבר של הרחבת השיתוף. רק רגע, אני רוצה לחזור עוד פעם. לא כתבתי פה ואוקיי, ועכשיו, אם אני רוצה את הבלוג שלי לשתף עם כל העולם, ואני רוצה לפרסם אותו בפייסבוק שלי, ושגם ידעו, האם ניתן לעשות את זה? כן, ניתן לעשות את זה, אבל זה יעביר אותנו לממד האחר. הפתיחות והסגירות, ומי שולט במודל, באפשרויות שאת הבלוגים שעושים בקורס מסוים, אפשר יהיה לראות בכל העולם. על זה אני אדבר קצת יותר מאוחר, בשלב קצת יותר מאוחר. אני רוצה עכשיו לספר על דרך שאני מנצל ועל אפשרויות שונות שיש במודל כדי לבנות סביבת למידה שיתופית. איך אני מעצב את סביבת הלמידה השיתופית הזאת? אני כבר אומר שהאפשרויות השונות שאני אתאר בפניכם, הן נובעות גם מהכלים שיש במודל והאפשרויות, ובזה שאני מכיר את האפשרויות השונות של המודל, אבל לדעתי לא פחות, אולי יותר, מתפיסת ההוראה והלמידה שלי, מהצד הפדגוגי שלי. אני מחבר את שני הדברים האלה יחד, ואז אני מקבל שפע של אפשרויות בתוך המערכת לעבוד, וחלק מהם, או מעט מהם, מעט מאוד מהם, אני עכשיו אציג בפניכם. קודם כל, אולי תראו דוגמה של קטע מדף ראשי של קורס שלי, שפה באמת זה רק חלק מהדברים שישנם. אתם יכולים לראות שאני משתמש הרבה בפורומים, פורומים מאוד עשירים, מתקיימים בהם דיונים מאוד מאוד, הייתי אומר, מאוד מעניינים, אני חושב שחלקם מאוד משמעותיים. אני לגבי פורומים, אז חלק מכם יודע את זה,
מחשיב מאוד את מה שאומרים בפורום. לא שהם מדברים הרבה, ולא שיש הרבה פעילות, זה כמה אנשים נכנסו וכמה הגיבו, זה דבר כמעט ולא חשוב, הייתי אומר. מה אומרים בתוך הפורום? באיזה מידה מנמקים, באיזה מידה עוזרים אחד לשני. אני מעודד את זה למשל לדרך, ופה מתחבר ממד הערכה. על ידי זה שיש הערכה של הדברים שנכתבים בתוך הפורומים על ידי הלומדים עצמם. הלומדים, דרך איזשהו מכוון שאני הכנתי, הם מעריכים את הפורומים שהם משתמשים בהם. תראו שאת הפורומים פה זה רק קבוצה אחת של פורומים. כל קורס יש לי 10 פורומים, נפתחים המון פורומים. יש הרבה שאומרים זה לא טוב, כי פורומים רבים יכולים לבלבל, אבל אם אתה מלמד ויש שיטתיות בעיצוב שלך, אז זה, תאמינו לי, בכלל לא בעיה לפתוח הרבה פורומים. זה כשאתה בעצמך לא מודע איך עושים את זה, ולא חושב על האפשרויות, ולא חושב על הבעייתיות שיכולה להיות מפתיחה של הרבה פורומים, אז באמת יכולה להיות לא טוב לפתוח הרבה פורומים. אז אם אתם רואים, יש לי כאן פורום להיכרות, ופורומים של מתאמים עם מרצים. אצלי בקבוצות שאני יוצר, אתם תכף תשמעו איך אני יוצר את הקבוצות האלה, יש מתאמים איתי. אנשים בכל קבוצה יש אדם שיש לו קשר עוד יותר חזק איתי, כדי שהוא במעין מניפה מעביר את הדברים עוד יותר חזק לקבוצה. כל אחד בקבוצה יכול להיות כמובן בקשר איתי, אבל יש אחד שאיכשהו מתאם יותר את התהליכים האלה. זה תפקיד מאוד מעניין אגב, מאוד מאוד מעניין, התפקיד של מתאמים עם המרצה. זה לא המרצה עוזב את האחרים, אבל זה איזשהו משהו בתהליך של עבודה בקבוצות. יש לי פורום של מנחי דיונים בפורומים. זאת נקודה מאוד חשובה, כי מה פה אני מכניס עוד ממד אחד, מידת השליטה שיש ללומדים על הלמידה שלהם. האם גם הלומד הוא יכול להנחות פורום? האם הוא יכול לפתוח בעצמו פורום? האם הוא יכול להגדיר מי יהיה נוכח בפורום? האם הוא יכול לעשות עריכה לפורום? כן, התשובה היא כן, אני אתייחס אליה יותר מאוחר, כי הממד של להעביר שליטה אל הלומד הוא מאוד חשוב. אז כמו שאתם רואים, בפורום כזה, מנחים אותו הסטודנטים ולא אני. יש פורום של עורכי וויקי. עריכה של וויקי זה דבר מאוד מעניין, אתם תראו, אני אחר כך קצת אפרט את הדברים האלה. עריכה של וויקי, אני מעביר את זה לעורכים ראשיים בין הסטודנטים בתוך הקבוצות. לכל קבוצה יש מומחה לעריכת וויקי, גם אחרים עובדים בוויקי, גם הם, אבל הוא העורך הראשי. ופורום לדיונים קבוצתיים. כל קבוצה יכולה לדון בתוך עצמה. שזה אני אסביר אחר כך איך יוצרים את הדבר הזה. בלוגים אצלי משמשים חזק מאוד לתיעוד הלמידה. וויקי, כמו שאמרתי, לשיתוף בעיבוד והצגת התהליך ותוצריו. כל תהליך, כל קורס שלי, בעצם כל מה שנוצר, עובר בצורה כזאת או אחרת, בשלבים מסוימים, לתוך הוויקי, נוצק לתוך הוויקי, עובר עיבודים בתוך הוויקי, ככה שאני יכול אחר כך, אם תשאלו ותגידו, אוקיי, תראה מה קרה בקורס הזה, אתם תוכלו לראות השתקפות של התהליכים בתוך הקורס, דרך הוויקי שהקבוצה יצרה. אז אם ככה יש לנו צוותי עבודה, עובדים, הצוותים אגב, אני פתחתי דף של חוצצים, בכל חוצץ כזה, כמו שאתם יודעים, כמו תיקיות כאלה, בכל חוצץ, יש לכל קבוצה את האנשים שבתוך הקבוצה, את דרכי התקשורת, אם יש להם סקייפ, אז את ההתקשרויות בסקייפ אחד לשני, וכיוצא בזה. כל הקבוצה מאורגנת ויש לה ידע ברור של דרכי התקשרות אחד לשני, גם איתי וגם בינם לבין עצמם. פה יש נקודה מאוד חשובה שמעבירה אותנו לממד השלישי. תזכרו, דיברנו על 2 ממדים עד עכשיו. דיברנו על הממד של ייעוד של כלים, דיברנו על ממד של שיתופיות, ועכשיו אני רוצה לדבר על ממד של שליטה. בעבודה שיתופית, אנחנו צריכים להגדיר קבוצות אם אנחנו רוצים להגדיר, ויש 3 אפשרויות להגדרת קבוצה. כשנכנסים בניהול, מגיעים למקום שנקרא קבוצות, אנחנו יכולים להגדיר כמובן שאין קבוצות, אנחנו יכולים להגדיר שהקבוצות נראות, ואנחנו יכולים להגדיר שהקבוצות נפרדות. 3 האופציות עומדות לרשותנו. כאן זה החלטות פדגוגיות ממדרגה ראשונה. אם החלטתי והחלטתי, ואתם החלטתם, שעושים עבודה בקבוצות, צריך להחליט האם הקבוצות הן נראות או הקבוצות הן נפרדות. לכל דבר יש יתרונות וחסרונות שלו. בקבוצות נראות פירושו של דבר,
אני עובד בקבוצה שלי, ואני יכול לערוך ולהעיר לחברים שלי ולהגיב לחברים שלי, אבל אני לא יכול לעשות את זה בקבוצות האחרות. אני כן יכול לראות מה קבוצות אחרות עושות. בקבוצות נפרדות, אני לא יכול, כל אחד נמצא בקבוצה שלו ולא רואה את הדברים של הקבוצה האחרת. אני אוהב לעבוד מאוד בקבוצות נראות וממעיט לעבוד בקבוצות נפרדות. אתם יכולים לראות, הנה הגדרתי פה במקום שצריך, קבוצות נראות. מדוע קבוצות נראות? כי קבוצות נראות מאפשרות לקבוצה אחת לראות מה שקורה אצל השנייה ולעודד אותה לפעמים. או תראו הם כבר התקדמו, או תראו הם כבר דנו בזה, הם כבר עשו סיור מוחין. איפה אנחנו? זה איזשהו, כשאתה רואה את האחר, את הקבוצה האחרת, אתם יודעים את זה. בתחרויות של קבוצות. הקבוצה בתוך השיתוף שלה מאוד חשוב לה לראות איך הקבוצה האחרת. שחקני כדורגל משתפים הרבה מאוד פעולה כתוצאה מזה שהם עומדים מול קבוצה אחרת. פה זה מדבר דווקא על כאילו על התנגדות בין הקבוצות, פה אין קבוצות שמתנגדות, אבל פה יש בהחלט מקום להסתכל אחד לקבוצה. אז צריך לדעת את זה, זה מאוד משמעותי, אם אני מדבר על שיתופיות, להבחין בין האפשרויות האלה ולהחליט את ההחלטה שמתאימה לי. אני עכשיו הייתי רוצה לדעת, האם אתם משתמשים במודל עבודה בקבוצות, כן או לא? ובאמת זה מעניין כמה אנשים מודעים ועובדים עם קבוצות. צריך פשוט לסמן על אחת האותיות, ABCD, ונחכה כמה שניות. כמובן ארי אומר ובצדק שהשאלות האלה הן נוגעות רק למי שעובד עם מודל, כך שקבוצה של אנחנו כבר יודעים, כ-20%, 20% יוצאים מהקבוצה, זה עדיין חלק גדול מהמשתתפים פה. נכון, אז בואו נראה מה קורה עם ה-80% שנותרו. נכון. אוקיי, רק רגע. לא משתתפים, שזה B, 41% ו-17% כן משתתפים. טוב, אנחנו רואים... לחצת על B פה אומרים לך. מה? בטעות לחצת על B. אני לחצתי על B, כי אני אוקיי. תפסו אותי, זה יפה. זה מעיד על ערנות, וזה כבר טוב. ולא עשיתי את זה בכוונה, לפעמים אני עושה את זה בכוונה, פעם לא עשיתי את זה בכוונה. אוקיי, אז ככה, אני אגיד דבר כזה. זה מאוד מעניין מה שאנחנו רואים פה. עבודה בקבוצות לדעתי, יש לה משמעות מאוד גדולה בשיתוף. זה לא שהקבוצות לא משתפות ולא עובדות אחת עם השנייה, אלא זה צורה של התארגנות יעילה, הרבה פעמים, כדי לעשות עבודה ולמידה משמעותית. ואנחנו רואים שזה לא כל כך נפוץ. יכול להיות שזה לא נפוץ כי בכלל זה גם תפיסה של למידה, ויכול להיות שזה לא נפוץ כי גם לא כל כך יודעים איך לעשות את זה, ואיך עובדים עם הדבר הזה. אז הנה נתתי לכם רעיון, וכל מה שאני אומר כאן, כולכם יכולים להיות בקשר איתי, דרך הפייסבוק של מכללת קייס שלי, שלנו, של מחם, דרך רפי דוידזון, האימייל שלי, כל פנוי ועם כל דבר, ואני שמח, וחלק מכם אני פוגש אותו במופת ובכנסים, ואני אוהב מאוד לדבר על זה. אתם יודעים שאני מאוד אוהב לדבר על הדברים שאני עושה, ולשתף גם לשמוע, ולא פחות, אולי אפילו יותר לשמוע מה שאתם עושים. אז בהחלט אני חושב שכאן יש מקום ממש להרחיב את הפעילות הזאת, להבין את העניין של הקבוצות, מה ההבדל בין הדברים שאמרתי, ולהרחיב את הפנים של אפשרות לעבוד בגדלים שונים של קבוצות. מישהו כתב לי קודם, כן, אני רואה, יראו לי פה טוב, חזרו ויראו לי על העניין הזה שאני טעיתי. טוב, אני אמשיך הלאה, ואני חושב שזו נקודה מאוד מעניינת, כדאי לחזק את העניין של עבודה בקבוצות. עכשיו, רמות שונות של שליטה על הלמידה. זה הממד הרביעי, זה הממד השלישי שדיברתי. אני חוזר עוד פעם, דיברתי על שיתופיות, דיברתי על ייעוד, ועכשיו אני רוצה לדבר על רמות שונות של שליטה על הלמידה. גם זה דבר שיוצר הרבה מאוד אפשרויות בתוך המודל, והמודל גם מאפשר כמה אפשרויות. כל מרצה יכול לתת הרשאות לסטודנט שלו להיות עוזר הוראה, או מרצה חבוי. יש מושג שנקרא מרצה חבוי, אני לא בטוח, תתקנו אותי, כי יש לי מרצה חבוי, אם כל מרצה יכול לתת מרצה חבוי, לדעתי כן. לא יכול לתת מרצה, כי אף אחד לא יכול לתת ברמת ההרשאה שלו, לתת הרשאות למישהו אחר.
אבל מרצה חבוי לדעתי כן, ומרצה חבוי זה כמעט מרצה, זה מאפשר ללומדים א' להיות עם שליטה הרבה יותר גדולה בתוך המערכת. מה שכן יש בכל מקום, זה יש את העניין של הקצת תפקיד מקומית. כלומר, אני יכול בפורום להגדיר לכל לומד, להקצות לו תפקיד של מרצה. והוא בתוך הפורום יכול לנהל את הפורום. אותו דבר בבלוג, ואותו דבר בכל מרכיב שיש בווינדוס. סליחה, במודל. אז זו נקודה שמרחיבה ונותנת עוד פנים. במטריצה הזאת שדיברתי עליה, הכלי של, זאת אומרת, ייעוד של כלי, העניין של דרגת שיתופיות, מופיע הדבר השלישי ומגדיל עוד ומרחיב את האפשרויות בקומבינציות שונות, הקצאה או אי הקצאה של תפקידים בכלים שונים לסטודנטים. בהכשרת מורים זה נראה לי, כמו שאמר ואטסון ידידי, אמר, סליחה, לא ואטסון, אלא זה אמר לו, שזה אלמנטרי, זה דבר אלמנטרי שצריך. מישהו פה, כן, אוקיי. האפשרויות במודל רבות, מישהו כותב לי פה, סמדה כתבה, תחזור שוב איזה אותיות, לא, סליחה. האפשרויות במודל רבות ומגוונות ודורש לא מעט זמן להיחשף להן. ג'יי הורוביץ אומר לי את זה, אבל אני רוצה לענות לג'יי כבר במקום הזה. אני מסכים איתך מאוד. מה שאני מנסה לעשות הערב, יותר בהצלחה, פחות בהצלחה, אני לא יודע, זה להגיד שאם אנחנו חושבים חשיבה מסודרת ומארגנים לנו את הלוגיקה ואת הרציונל של הדברים, אנחנו יכולים על פי אותם עקרונות לשאול שאלות יותר מדויקות ולהגיע לאפשרויות שונות. זאת אומרת, אני לא צריך להכיר את כל האפשרויות ולשלוט, אבל אני צריך להגיד, תשמע, אני רוצה לעבוד בקבוצה קטנה, אני רוצה שבקבוצה הזאת יהיה מישהו שינהל פורומים ויהיה לו הרשאה לפורומים, ואני רוצה שזה יהיה טוב לשיח וסיור מוחין. ברגע שאמרת לי את זה, אתה יכול להכיר את האפשרות הזאת. כלומר, מה שאני רוצה להגיד, שיש לך איזשהו כלי, צריך לפתח אולי את הכלי הזה. אתה יכול לשאול שאלות ומיידית למצוא את הפתרון. אומרים לי שאין לי כל כך זמן, כאילו לכל השיקופיות שנשארו, אבל מי שמכיר אותי, זה החיסרון הגדול שלי. אני אף פעם כמעט לא גומר את ההרצאות שלי, אני תמיד נתקע באמצע, ככה זה לטוב ולרע. אני שמתי זה, לא נורא, אני חושב שכל פעם שאנחנו לומדים, זה עוד פעם גישה שלי בלמידה, כשאנחנו לומדים משהו, מה שאנחנו לומדים, אנחנו לומדים, איפה שאנחנו מתעכבים, לצערי אני לא מדבר איתכם, שזה היה עוד יותר יוצר התייחסות, איך להגיד, שיוצרת משמעות, אנחנו מספיקים, ומה שלא נספיק עכשיו, אז יהיה לנו חומר למחשבה ואפשרות להזמין אותי בפעם אחרת. הנה עוד דבר לגבי הקצאת תפקידים, כמו שאתם רואים, אתם יכולים לראות שפה אני הקציתי תפקידים של מרצה חבוי לקבוצה לא קטנה של סטודנטים. 6 סטודנטים קיבלו פה מרצה חבוי. וחלק מהם קיבלו כל אחד בכלי אחר. אז העניין זה של הקצאת תפקידים, תזכרו דבר מאוד חשוב. אני אעבור עכשיו מהר, כי חלק מהדברים כבר אולי נבעו מתוך מה שאמרתי קודם, אבל תראו איך זה מתקיים בתוך הקבוצה. זה גם יסכם קצת את הדברים. חלוקת תפקידים בתוך קבוצה, קבוצות אצלי בדרך כלל בנויות מקבוצות של 4-6 חברי קבוצה, בכל קבוצה לכל אחד תפקיד שונה, בשיטה של הג'יקסו, בעל תפקיד מקבל הרשאת ניהול של סביבה עליה הוא אחראי, המודל כמו שראיתם מאפשר את זה. למשל, יש תפקיד, בחלק מהקורסים, בחלק לא קטן של הקורסים שלי, תפקיד של מתעדים. אנשים שמתמחים בעבודה בתוך הבלוג, בתיעוד בתוך הבלוג, יש להם סרטוני הדרכה איך עובדים בבלוג, יש להם כניסה לבלוגים, כניסה ישירה לבלוגים, והם אחראים לכל העניין של תיעוד, של מה שקורה. וזה אחד מתוך הקבוצה, מתוך 5 או 6 אנשים. יש, כמו שאמרתי, מנחי דיון, מוגדר להם פה תפקיד, אני מגדיר אותו בתוך האתר, בתוך אתר הקורס, אני מגדיר את התפקיד של המנחה, אתם תראו, הוא מעצב את מראה של הפורום, הוא מעודד ומדרבן חברי קבוצה להיות פעילים בשיח, וכן הלאה וכן הלאה, כרגע נעצור. אוקיי, מישהו כאן כתב לי שבעצם האפשרויות למרצה הם רק לתת הרשאת עוזר, אני חושב שצריך להכניס עוד הרשאת ביניים, זה ניתן להכניס עוד הרשאת ביניים, וזה אולי ההרצאה שלי, אני אומר, יש לה מסר,
חבר'ה, תחשבו על כל הדברים האלה, זה חשיבה פדגוגית שהטכנולוגים יחפשו וימצאו את הפתרון לבעיות האלה. איך מגנים על המידע ואיך מונים דברים, אבל תנו חופש ללומד, תנו שליטה על הלמידה ללומד. לומד מכוונות עצמית זה לומד שיש לו שליטה על הלמידה שלו. תפקיד בקבוצה של עורך וויקי, מי שירצה ממני, כל המצגת נמצאת, מה תפקידו של העורך וכדומה. יפה. יש לי תפקיד בקבוצה, בחלק מהתפקוד של מנהל מידע. המנהל מידע זה אחד שהופך למומחה לעבוד עם בסיסי נתונים, הוא בונה את השדות של בסיסי הנתונים, הוא לומד איך למצוא מידע, והוא גם עוזר לאחרים למצוא מידע, להעריך את המידע ולהכניס אותו לתוך בסיסי נתונים. כל קורס אני בטוח שיש לו איזה שהם נתונים, איזה פריטי מידע שהם חשובים לצורך הלמידה. במקום אחד זה משחקים, במקום אחר זה חומרי למידה, במקום שלישי זה מאמרים, ובכל קורס כזה יכול להיות מישהו שמנהל מסד נתונים, והסטודנטים עצמם יכולים להכניס את הרשומות, את הנתונים לתוך זה. אז יש גם פיתוח של מידענים ותפקיד כזה בתוך הקבוצה. הדבר האחרון שרציתי לדבר עליו, אני לא יודע אם אני אספיק עוד להראות עוד משהו אחד קטן, הדבר האחרון שרציתי לדבר עליו זה הממד של פתיחות לסביבה. תראו, המודל הוא לא מי יודע מה פתוח לסביבה, כי הוא מערכת די סגורה, הוא מערכת למידה מאוד מבוקרת, מאוד מאפשרת מעקף אחרי אנשים, אף אחד שם לא אנונימי, כולם ידועים, וניתן לראות כל פיס שהם עושים שם. זה מנוגד לעניין של פתיחות של הקורס, לפתוח אותו לגמרי. אבל כל קורס אפשר לפתוח באופן מלא. כלומר, יכול להיות שיש לי תוצרים בתוך הקורס, שאני רוצה לפתוח אותם לתוך הסביבה הגלובלית, לתוך הרשת. אני רוצה שבפייסבוק יראו את הדברים שלי. אני שמתי, מי שרוצה להיכנס לפייסבוק שלנו, של מיחם, אני שמתי שם דבר כזה, קישור אל קורס שלי, שאתם יכולים להיכנס ולראות אותו במלואו ולהתרשם. מה שעשיתי, אפשרתי הרשי אורחים ללא מפתח, זה כניסת אורחים, ועכשיו בתוך הקורס אני צריך להגדיר כל אחד מהמרכיבים שדיברתי, ומרכיבים נוספים, אם אני רוצה שאפשר יהיה להיכנס אליו, או אי אפשר יהיה להיכנס אליו. להיכנס לקורס עכשיו כל אחד יכול, ואני פותח באופן סלקטיבי את מה שאני רוצה. אוקיי, אז זה ממד רביעי, פתיחות לסביבה, אפשר להגדיר אותה. א', לאפשר בכלל לפתוח את המודל החוצה, זה כדי שיוכלו רק להיכנס ולהתבונן, זה לא להתערב בפנים, זה לא לכתוב בתוך המודל, זה לצפות ולראות את הדברים בתוך המודל. וב' אני יכול לפתוח כלים, פורום או בלוג, בצורה שגם האורחים יוכלו להיכנס פנימה, לתוך הבלוג שלי. כאן מישהו שאל אותי, ניצה, מה השאלה? איך חייבת להיות לאורחים? מה זה אך? חייבת להיות לאורחים כניסה למודל, לא כן? התשובה היא חד משמעית לא כן. אני תכף אגיד על זה עוד משהו. כן, נקודה מאוד חשובה. זה שאתם פתחתם את המודל שלכם, באיזשהו מקום הרשי אורחים ללא מפתח, יכול שאף אחד לא יגיע אליכם. מדוע לא יגיעו אליכם? כי זה איזשהו URL, איזשהו דף באינטרנט, שצריך לדעת את הכתובת כדי להגיע אליו. לא יודעים את הכתובת, אולי במקרים נדירים, מישהו דרך הגוגל יגיע לשם. אם אתם רוצים באמת לפתוח אותו כמו שצריך, אז אתם צריכים א', לשלוח למי שאתם רוצים שיכנס פנימה את הכתובת, את ה-URL, זה דבר אחד, וב', להחליט איך אתם מפרסמים אותו. ופה יש נקודה שאנחנו די בהתחלתה. במודל יש אפשרויות של מעבר אל פייסבוק, אל טוויטר ולעוד גורמים אחרים. יש את האפשרויות לצאת החוצה. כלומר, מה שאני עושה, כדי שהדף הזה, אם אני רוצה, יהיה גלוי, אז אני יוצר קישור אל הדף שלי בתוך המודל, לתוך הפייסבוק שלי. ואז אנשים בפייסבוק רואים את זה ונכנסים. אז זה אחת הדברים כדי ליצור ברוח הקונקטיביזם אפשרות של דיאלוג גם עם הסביבה החיצונית ולא להישאר סגור בתוך המודל. אני עוד 2 דקות אעבור על משהו אחד. אני רוצה, אתם יודעים, מי שמכיר אותי יודע שאני עובד הרבה מאוד עם הוויקי. אני כמעט יכולתי לדבר על 1000 פנים לוויקי. אני משתמש עם הוויקי בהרבה מאוד אפשרויות לגמרי שונות אחת מהשנייה. זה הרצאה בפני עצמה.
אבל אני רוצה דבר אחד להביא מתוך הוויקי, למי שירצה לעבוד ומי שיתעניין, ועוד פעם ייצור איתי קשר, נהיה בקשר דרך פייסבוק או בדרך אחרת, ונוכל לדבר איך הופכים את הוויקי לכלי יעיל ומאוד מפותח. ודווקא הוויקי שיש לנו במודל של מופת, הוא וויקי מצוין, כי הוא מאפשר אפשרויות לכיוונון עדין של מידת ההתערבות של כל לומד בתהליך היצירה המשותפת. אולי אני כבר גדשתי ודיברתי הרבה, אז קצת עייפים, אבל הנקודה הזאת היא מאוד חשובה, ואני אמחיש אותה ובזה אני אסיים. מה זה כיוונון עדין במידת ההתערבות? אני אראה את זה. קודם כל אני הייתי רוצה רציתי לדעת באמת האם אתם פתחתם את המודל לאורחים ללא מפתח. אני כרגע אדלג על השאלה הזאת. אני מניח שרובכם לא פתחתם אותו לאורחים ללא מפתח, ואז הייתי שואל אתכם מדוע לא פתחתם אותו לאורחים ללא מפתח. האם בגלל שלא ידעתם או בגלל שהתפיסה שלכם אומרת לא לפתוח את הדברים? אלה שאלות מאוד מעניינות לדיונים נוספים, אני ברצון רב אקיים אותם, ואנחנו בטח עוד נדבר ונחקור אותם לעומק. למה אנחנו... אני חייבת לעצור אותך שנייה, כי לא כל כך הבנתי למה אמרת, בטח אתם לא פתחתם את זה לאורחים ללא מפתח. מניסיון ודיבור. כי ברירת המחדל היא שאתה פותח את זה בלי מפתח, ואתה צריך ליצור את המפתח במידה ואתה רוצה. לא, את טועה. חד משמעית את טועה. במודל של מופת, ברירת המחדל זה לא להרשות לאורחים להיכנס. כדי להרשות לאורחים זה, אתה יכול להיכנס לשתי אפשרויות ולבחור אחת משתי, וזה מה שאני עושה. או לאפשר לאורחים ללא מפתח או עם מפתח. יש כאן גם כמה רמות של אפשרות. אורחים אצלך זה אורחים מחוץ למערכת עצמה, למערכת המודל? מה? אתה מתכוון לאורחים חיצוניים מחוץ למערכת המודל? אני מתכוון בכלל לעולם כולו. אני לא מתכוון למכללה אחרת. אני מתכוון לעולם כולו. אוקיי. זאת הנקודה. זה בסדר, אני יודע. אני צריך לספר לכם משהו. אני עומד כאן על השעון עם סטופר לא רק בגללכם, אלא בגלל שאני בעוד כמה דקות הולך להופיע בצגה. אני משחק באיזושהי הצגה, נעורי ורדלה, ואני צריך להופיע לבמה בעוד איזה 20 דקות. אז אני צריך מפה לרוץ לבמה שהיא לא רחוקה ממני בתיאטרון באר שבע. אז אני קצת בלחץ של זמן. אז אני ממש פה רוצה לסיים את העניין ולספר. זה דף של מודל. אוי, אני לא רוצה לבלבל לכם את המוח. אני אעזוב אתכם כרגע במודל, אני דווקא אעצור פה במקום הזה, כי זה כשלעצמו סיפור מרתק. האפשרויות שיש במודל להוביל לדיאלוג בין האנשים שעורכים את המודל לבין התוצר ובינם לבין עצמם. כי המודל נראה עני בזה. מה שנוסף בוויקי שיש כרגע במודל, זה אפשרויות, אני אראה לכם כן את האפשרות הזאת, היא מאוד מאוד חשובה לי כדי להראות אותה. זה האפשרויות הבאות. כתיבת הערה לטקסט, זה annotation. כתיבת הערה לטקסט מאפשרת דיאלוג ישיר סביב מילים, מונחים, משפטים או פסקאות בכל דף ודף בוויקי. משמע אני יכול להיכנס לכל מילה שמישהו כתב, ובמקום לעשות עריכה, כי אני חושב שצריך לכתוב שם משהו אחר, לכתוב הערה בצד, לכתוב הערה שבקטן מופיע, אנחנו יכולים להחליט אחר כך אם אנחנו נחליף או נשנה את המשפט או לא נשנה אותו. זה שליטה מאוד מעניינת ומאפשר לך להתגבר על בעיה שנקראת בעלות על המידע, שאנשים לא אוהבים שלוקחים ומשנים להם דברים, זה מאוד קשה להם, ולאנשים קשה לשנות עריכה לאחרים. אז יש כאן 4 רמות שונות של עריכת דף ודיאלוג סביב עריכת הדף, שזה עריכת הדף עצמו, הוספת הערה לדף, כתיבת הערה לטקסט, והצמדת פורום לדפי וויקי, שאני מאוד לא אוהב לעבוד את זה. אז זה אנחנו נדבר. אוקיי, אני חושב שזהו זה. יש לי כאן דוגמה מתוך קורס שלי, אבל אני אדלג גם על הדוגמה הזאת, ואני אגיד שפה אני אסיים, שלא כמו שמקובל בהרצאות, אני לא אעשה איזשהו סיכום מסודר, מה אמרתי ומה לא אמרתי, ומה למדנו, אלא אני אשאיר לכם את הכל לחשיבה, לרצון לדבר על הדברים, לתחושה של עמימות שלא כל כך היה ברור וכדאי לדעת מה שהוא אמר. אני רוצה להשאיר אתכם במקום הזה, הקצת עמום, הקצת, איך להגיד, עם עודף אנרגיה, ולשמוח, ויהיה מאוד שמח אם אנחנו נקיים על זה דיאלוג ויהיו עוד הרבה שאלות. אני בכל זאת אפתח כרגע ל5 דקות שיש, יש התייחסות, איזשהו משוב על ההרצאה שלי, ואני אשמח עכשיו לשמוע אתכם. רפי, אתה רואה שכולם מוחאים לך כפיים?
והאמת היא שהזמן באמת רץ, ואתה חייב גם כן לרוץ מן הסתם. כן. אז אני גם, אתה רואה, כולם אומרים לך תודה, ואני מניחה שהמשך הדיאלוג הזה יהיה דרך המייל, כמו שהצעת, או בדרכים אחרות. ורוץ לך באמת כן, רק אני משפט אחד לסיום, הייתם נהדרים, אף אחד לא ירים ידיים, זה יופי. אף אחד לא הפריע. אף אחד לא הפריע, זה נהדר. אתם יודעים שמה זה הפרעה בלמידה מרחוק? הפרעה בלמידה מרחוק שיש שקט. בכיתה רגילה זה בדיוק הפרעה, זה דבר הפוך, שיש יותר מדי רעש. אז איך מתגברים על שקט, זה הבעיה הכי גדולה שמטרידה כל מרצה שמלמד מרחוק. אבל זה עוד פעם להרצאה אחרת. אני כן רוצה להגיד דבר אחר. מה שעשיתי היום, אני אומר את זה כל פעם אחרי כל הרצאה שלי או לפניה, מה שעשיתי היום זה אנטי מה שאני עושה בדרך כלל כשאני עוסק בהוראה או בללמד. זה אנטי. אני נפגש עם אנשים, זה מאוד חשוב לי לשמוע אתכם, יש לכם הרבה מה לומר, לקיים דיאלוג, אבל אני חשבתי שבאחר ואני אספר פה קצת את הסיפור האישי שלי, התלהבתי ונסחפתי והלכתי עם זה הלאה, והרבה פחות שיתפתי אתכם. אז אם ככה, על הדבר הזה אני באמת מבקש את סליחתכם, אבל חוץ מזה נעמתם לי מאוד. אוקיי, רפי, תודה רבה. אני יודעת שמחכים לך, אז באמת תרוץ לך וכל הכבוד, ואנחנו כולנו מוזמנים, אני מניחה, לבאר שבע מחר, כדי לראות אותך גם בהצגה עצמה. בסדר, נכון. אוקיי, אז כולם מוזמנים לתיאטרון באר שבע מחר, לראות את רפי, לא רק רפי המרצה, אלא גם רפי השחקן. ושחקן על הבמה, כאילו במה אמיתית, לא רק בבמה של ההוראה. נכון. תודה רבה רפי. מהבמה של ההוראה כבר מזמן ירדתי. טוב, להתראות. נכון, בגלל הוא דיבר איתנו על קונקטיביזם, אז מן הסתם מהבמה של ההוראה הוא ירד. נכון. אני מפצץ את תודה רבה עצמי עכשיו. לכולם שנשארו כאן, ועכשיו באמת 8:30, ורק תישארו עוד מספר דקות כדי שאנחנו נספר לכם על הפעילויות שלנו הקרובות. היום שמענו את רפי, ורפי דיבר